שלום לכולם, בהרצאה הזו אנחנו הולכים לגבות שרת DC, לראות איך אנחנו מגבים אותו ואיך אנחנו משחזרים אייטמים, יוזרים שנמחקו בטעות. למעשה וים יודע להבין את מה שקורה בפנים בתוך מכונה וירטואלית ולשחזר רק את האובייקטים שאנחנו רוצים או רק את הקבצים שאנחנו רוצים. זה נקרא Item Level Recovery. עד עכשיו דיברנו רק על זה שהוא מגבה את ה-VMDK, את הדיסקים, בלי להבין מה קורה בפנים. ועכשיו אני מגלה לכם את הגדולה של Veeam, זה היכולת להבין מה קורה בתוך מכונה וירטואלית בעזרת Veeam Explorers, ולעשות שחזורים ברמת application item, ברמת פריט בודד בתוך אפליקציה, שזה יכול להיות שרת SQL או איזשהו user מאקטיב דירקטורי או איזשהו מייל בתוך exchange או קונטקט בתוך exchange שמחקנו בטעות. הוא יודע להבין ולדבר ברמת הפריטים של כל התוכנות האלו. כמובן שאם יש לי תוכנה שהוא לא יודע להבין אותה, אז אני יכול לשחזר את כל המכונה הווירטואלית ולבד להוציא משם את מה שאני צריך. אבל במקום לעשות את זה ידנית ולשחזר ולהוציא, החבר'ה של וים עשו לנו את האקספלורים האלו, את התוספים האלו, שיודעים לבד לפענח ולהוציא לי בדיוק את מה שאני רוצה בצורה מאוד מאוד נוחה. אז בואו נראה איך זה עובד. נעשה גיבוי של DC, נשחזר יוזר שנמחק לנו ב-DC, גם נשחזר קובץ שימחק לנו בתוך DC. בואו נפתח את ה-DC, נעשה Launch Web Console. פה בתוך ה-DC שלנו, נעשה כפתור ימני, New Item, נקרא לקובץ הזה Very Important Doc, נשים בפנים 1111. אחרי שנעשה גיבוי, נמחק את הקובץ הזה ונראה אם אנחנו יכולים לשחזר אותו. אז יש לנו פה שרת DC עובד, בתוך שרת DC יש לנו פה ב-Tools, Active Directory Users and Computers, את היוזרים שלנו, נניח דיוויד, ודיוויד הזה חבר בקבוצת helpdesk ודומיין admins. אנחנו נעשה גיבוי לכל ה-DC ואחרי זה נמחק גם את היוזר וגם את הקובץ ונראה איך אנחנו משחזרים אותו. אז בואו נקפוץ למכונה הווירטואלית שלנו של Veeam Backup. עשיתי פה Launch Remote Console ואני מחבר אותו במקום ממשק וובי ל-Veeam Workstation שלי, שיהיה לי יותר נוח לעבוד. אני ניגש כאן ל-Home, בפנים Jobs, ואני יכול לעשות Right Click Backup Job. אפשר גם למעלה לעשות ג'וב של גיבוי מכונה וירטואלית. אחרי זה יהיה לנו ג'ובים של רפליקציה, נראה את זה בהמשך. בינתיים נעשה right click, backup job למכונה וירטואלית. אפשר דרך אגב לגבות שרת פיזי או איזשהו שיתוף. בואו נעשה גיבוי למכונה וירטואלית של דומיין קונטרולרים. נקרא לזה DC Backups, גיבויים של DC, שרתי דומיין קונטרולר. מה לגבות? בעד אפשר לבחור את כל הקלאסטר שלנו, אפשר לבחור מכונות ספציפיות. אני בוחר מכונה אחת של DC, כי זה מה שיש לי בסביבה שלי. ב-Exclusions, אני יכול להגיד לו מה לא לגבות, למקרה שבחרתי את כל הקלאסטר. איזה דיסקים לא לגבות? כרגע הוא יגבה לי את כל הדיסקים. נעשה Next. לאן נגבה אותו? אנחנו יכולים לגבות ל-D, ל-E, הרפוזיטוריז שעשינו פה ב-Backup Infrastructure, זוכרים? כמה גיבויים אחורה להחזיק? נעשה 3, תלוי כמה מקום יש לכם. אם אני אעשה 7, הוא יעשה 1 מלא, ואחרי זה רק את השינויים. ב-Advanced, אני אומר לו לעשות Incremental, וזהו. יהיה לי פול 1 והרבה אינקרמנטלים. רק את השינויים, וכשנגיע למצב שגיבינו מעל 7 שינויים, אחרי הגיבוי השמיני, הוא ייקח את השינוי הראשון ויכניס אותו לתוך הפול. הבנתם? הפול הזה יתקדם כל הזמן קדימה, יכניסו עליו את השינויים שהולכים לפוג תוקף. למה? כי הם יותר מדי מאחורה. רק 7 שינויים אחרונים יהיו זמינים. בשינוי השמיני הוא ייקח את השינוי הראשון שאמור להימחק ויכניס אותו לתוך הפול, ואז ימחק את השינוי עצמו. הפול תמיד יהיה מעודכן הכי אחורה שאפשר מבחינת ה-retention policy. Next, התכנסנו פה בשביל להביא הקטן הזה, Enable Application Aware Processing. זה מה שיעשה את הקסם, שהוא יזהה איזה אפליקציות יש וידע מה לעשות איתם ואיך לשחזר ברמת האפליקציה. בואו נלחץ פה על הכפתור של Applications, נראה כאן ב-Edit מה הוא הולך לעשות. הוא יעשה VSS בפנים, הוא יכניס בפנים איזשהו agent שלו, איזשהו סוכן בפנים. אפשר לעשות שהאג'נט הזה יהיה קבוע.
מה שמעניין כאן, שב-SQL הוא יודע לרוקן את הלוגים, שהלוגים שלנו לא יגדלו לנצח, אחרי הגיבוי הוא מוחק את הלוגים של SQL, פשוט SQL עצמו לא מודע לזה שעשו גיבוי, אז הווים יכול למחוק את הלוגים, להגיד ל-SQL אל תדאג, עשינו גיבוי מלא, תמחק את הלוגים שלא יגמר לך מקום בארדיסק, ואפשר להגיד לו לא למחוק את הלוגים. ואם נקנה רישיון מסוג אנטרפרייז, נוכל לעשות דברים יותר מתוחכמים עם הלוגים. אותו סיפור עם אורקל ו-PostgreSQL, זה כל זה מערכות של דאטאבייס שונות, ויש פה גם סקריפטים שהוא יודע להריץ לפני ואחרי גיבוי. אני לא אשנה פה שום דבר, נעשה קאנסל. דרך אגב, שימו לב שהוא...